ואיפה נמצא המזבח? איפה אנחנו יכולים למצוא את המזבח? המזבח נמצא גם במקום הזה. יש מחלוקת בין הראשונים. מתי יש פה שיעור? מה היה גודלו של המזבח? השטח שמיועד למזבח. רש"י אומר 60 אמה, 60 אמה. זה שטח מאוד גדול. הרמב"ם מביא שעולי בית שני בנו 32 32 אמה, וכן ראוי לעשות, לא לעשות פחות מזה ולא יותר מזה, אבל גם הרמב״ם כותב אחר כן שמידת גודלו והרוחב והגודל אין הגבלה, רק שלא יפחת מהגובה הזה, צריך לשמור על הגובה של 10 אמות, של אמה. מה שעולה לנו כאן, שיש לנו מעשה ליקוטי הלכות, חפץ חיים פסק, שהשטח המקודש זה 60 אמה על 60 אמה. זה השטח המקודש. זאת אומרת שאנחנו יכולים פה, אם אנחנו כאן, שזה מקום המזבח, אנחנו יכולים לאתר את המקום, ואז יש לנו מספיק שטח שאי אפשר לטעות. ואם אנחנו נבנה מזבח לא כל כך גדול, אז ודאי שאנחנו נוכל לכוון על מקום המזבח, ואז נוכל לחדש את עבודת המקדש כבר... איפה זה ביחס לכיפה? זה קצת דרומית. דרומית... לכיפה הקטנה. כן, קצת ימינה. באותו מרחק? כן, קצת דרומית-מזרחית. פוסקים שזה מהחצי הדרומי? כן. או באמצע? עכשיו, מיקום מדויק זה קשה. מחלוקת בתנאים. אנחנו פוסקים כבר כמו הרמב״ם. הרמב״ם אומר שזה 7 אמות מעבר לחצי. שמזבח נחגובו בדרום, ו7 אמות הוא נכנס... זה לחצי של העזרה. הוא נכנס לחצי העזרה הצפונית. אבל למקם אותו... דרומי או צפוני? צפוני. 7 אמות צפוני. הוא רובו בדרום, ו7 אמות הוא בצפון. זאת אומרת, מהאמצע? מהאמצע, אתה יכול לראות או צפון, השבע או דרומה, 63. 53. אז יש לנו מספיק מקום. וכמה מילים, הוא אחד על אחד או 5 על 5? אמר לה, מה מספיק? מה צריך? 5 על 5? לא, למה מספיק? לא, אנחנו כאילו, נתפס את כל השיטות. אז גם הרמה למה, דברים 3 אמות. היו כאלה שרצו להגיד שגם אפשר אמר למה, אבל עוד שמקום להילוך רגלי כהנים. זה מחלוקת בתוכן. כן. זה מחלוקת בגמרא. כן, אבל הרמב״ם לא הזכיר את זה. הרמב״ם לא מסיר לו עכשיו, הרמב״ם אמר למה, ברור של השם. וכבש מעקב? כבש כן. כמה כבש? מה? זהו, במעלה הזה צריכים כבש, זה רק כבש סמלי. לא יעלה לכבש, אבל מה זה חצי מטר? מה, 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 אבל... מטר וחצי, מטר וחצי. הרב, אבנים זה כבריאתן? אבנים שלמות כבריאתן. לא צריך להיות חלקות. לא, לא, לא. זה בעיה. אבנים שלמות כבריאתן. לא, אבנים זה מהטבע. אבן זה אבן הרשש מחדש. שאבן שלמה זה אבן שלא נפגמה אחרי שהוציאו אותה מהטבע. כאילו אם כשהוציאו אותה, אז ההוצאה הטבעית פגמה, אבל מאז לא נפגמה. אז לא, אתם צריכים להוציא את זה יפה. עשו את זה מניסיון מים המלח, הוציאו אבנים. זה לא בעיה, כן, זה לא בעיה. ואם זה מתוך נחל, אם זה יתגלגל בתוך הנחל? אבל יש מספיק מקומות בארץ, לבוא למצפה יכול, אני אתן לכם מקומות שהם קצת לחפור באדמה, בלועים, ברזלים, שאני אמצא מספיק, אם איזה חזוני שאומר שמספיק 3 אבנים. והשאר, אדמה? לא, בבטון. פעם בטון. פשוט מאוד. רק שלוש, רק שלוש. שלוש שעות הוא בוהן. איך אפשר להתאמך לך לקומה של דרך שלוש? יהיה מה שבכל שעות. אבל אדמה, שלוש שעות הוא מסיבה. לא, עשינו מציקה תחוסה, מציקה בלי אבנים. מציקה שעושים לבריכות, בלי אבנים. תמיד ותמיד, אני אסביר. עושים מציקה תחוסה. מציקה יקרה, ולא יהיה בה שכסף. אז אבנים שלמות, כבריאתם, מה למה? זה הפסק. נו, צריכים להצביע על זה. נו, תסבדתי. באמת. תצביע על זה, שיתקבל למעשה. בבקשה, זה חשוב. הלכה למעשה, הרמב״ם פוסק שמספיק מזבח אמה על אמה ברום 3 אמות, השטח של המזבח המקודש, חפץ חיים פוסק שזה 60 אמה, עם אלה יש לנו שטח מאוד גדול, שאנחנו יכולים, ששטח מקודש למקדש, אז ככה, איך שנבנה, זה אי אפשר לטעות, כי אם שמים אמה על אמה בשטח של 60 אמה, ואנחנו פחות או יותר יודעים איפה זה, אז אי אפשר לטעות להגיד שהמקום לא מכוון, כי המזבח זה רק מקום מכוון ביותר. בעזרת השם, איזה מזבח, אבנים? שמספיק לקחת אבנים כמו שמהטבע, ש... כן. אבנים שהוציאו אותם מהטבע,
אם הם כמו עם הטבע, אז אפילו שיש בהם חריצים, הם לא, אבנים לא שלמות, אפשר להשתמש בהם, אבל ברגע שהוציאו אותם, צריכים אבל לדאוג שלא נגע בהם ברזל, כשהם היו באדמה, וכשמוציאים אותם, אז כמו שאפשר להשתמש בהם, בחזון איש אומר שמספיק אפילו שלוש אבנים, אישה סימנת שנקרא ביתון דחוס, שזה בלי אבנים, ותוך שלוש שעות אפשר להקים מזבח. אז בינתיים זה תוך שלוש שעות מזבח, תקריבו. מי האדמה? עכשיו שלוש שעות זה מהאדמה עד שזה פעול. לא, עד שהקבלן מקבל את ההוראה לבנו, תוך שלוש שעות יש מזבח. כבש מינימלי אמרתי. כבש מינימלי אפשר. כבש מהקן? כן, הרבה אומר שכן. הגודל של הכבש זה פי כמה מזבח. לא, זה לא צריך לדעת. זה לא מהצבעה, כולם מסכימים. רק שיהיה מה שיש לך. כולם מסכימים למה שהרב אמר. בבית דין, בהר הבית, 23. מי מסכים לדברי הרב? לפסיקה.